באזרים יקרים שלום. ישנה גרסה חדשה לאפליקציה, הכוללת שינויים בסריקת ההחזרות ובדיקת ההחזרות, וגם במסך המסירה במשלוחים של סודה. לפני שנתחיל, לצורך קבלת העדכון, יש ללחוץ בתפריט על טען מחדש נתונים, לסמן הגדרות יישום ותצורה, ולסיום ללחוץ על אישור. יש לחכות כ-20 שניות, ולאחר מכן לגשת שוב לתפריט וללחוץ על רענן. במידה ויופיע לכם מסך זה, מסך סינכרון מילוני, יש ללחוץ על התחל, להמתין שיסומנו כל הווים הירוקים משמאל, ואז ללחוץ על סיום. השינוי הראשון הוא במסך מסירה של סודה. ניכנס לרשימת המשימות. שימו לב, מדובר על משלוח של סודה, Delivery and Return. כמו שאתם מכירים, לוחצים על הסטטוס, נפתח חלון קיצורי הדרך בו נלחץ על הסימון האמצעי, שמביא אותנו למסך מסירה. ועכשיו נעבור על השינויים. יש לעדכן את שני השדות, פריטים שנמסרו ופריטים שנאספו. יש למחוק את המספר 99 ולהקליד את הכמות בפועל. לאחר מכן יש ללחוץ על בדוק כמויות. כך תקבלו פידבק אם ישנו פער בין מה שהייתם צריכים למסור ולאסוף לבין המצב בפועל, ותוכלו לוודא שלא הקלדתם מספר שגוי. רק לאחר מכן תוכלו להמשיך להקלדת שם מלא של המקבל, חתימה וכן הלאה. עדכון נוסף, סריקת החזרות ובדיקת החזרות. בדומה למסך עודפים וחוסרים לאחר סריקת החבילות בתחילת משמרת, מעכשיו יופיע מסך דומה גם לאחר סריקת החזרות ובדיקת החזרות בסוף משמרת. בעת סיום משמרת, כל עוד יש לי משימות בסטטוס incomplete, עליי לסרוק את החבילות שנותרו בסריקת החזרות, ולאחר מכן ללחוץ על בדיקת החזרות. לדוגמה, כעת יש לי חבילה אחת בחוסר. נסרוק את החבילה הזאת. ניתן לסרוק אוטומטית או ידנית. לצורך הדוגמה, נסרוק ידנית. נבדוק בבדיקת החזרות, ועכשיו, מקשיים מחוסרים, נוכל למלא את הפרטים שלנו, ורק אז לבצע סיום משמרת. לא לשכוח ללחוץ על שמור והחזר. שימו לב, כל עוד לא תסרקו את כל החבילות שלא נמסרו לנמענים, לא תוכלו לסיים משמרת. בניסיון לצאת ממשמרת ללא סריקת החזרות, תופיע לכם הודעה שאין ביכולתכם לסיים משמרת ללא סריקת החזרות. אם סרקתם החזרות ולא נותרו חוסרים, ובכל זאת נתקלתם בבעיה לצאת ממשמרת, אנא תנו לאחראי משמרת. שתהיה לכם משמרת נעימה.